יחידה נוספת, כלומר כבדה, אני מצטער, קשה קצת לפרט. כן. לפרט בהזדמנות אחרת. ברור, כולנו ראינו ולא נאמר מה ראינו והכל טוב. לחבר'ה בכל ישראל, תראו, כל החומר מקודם מסתרע פה על שני גלגלים, לכן אני קייט הקצר ואסכם בסיכום קצר מאוד מה כאן הלך. עלינו עם כוח שריון בדרך לירושלים, ותחת הקסטל הכוח קיבל הפגזה קשה, הפגזה די מדויקת מהרכסים של הליגיון מהצד השני. כמה פצועים היו כאן במושב, והכוח התפרס במהירות להסתערות. הוא הסתער על הרכסים, ולפני רדת החשיכה נתפסו המוצבים של הליגיון, כפי ששמעתם מאחד המפקדים שלפני רגע שוחחנו איתו. העיריות שנשמעות כעת ברקע לאותם העיריות שעליהם מוסבר הליגיון מפגיז את מוצביו שנכבשו על ידי כוחותינו. מהירות התנועה של החטיבה הייתה ממש מהירות התנועה של הכוח הייתה ממש מדהימה. טנקים וזחלים דהרו בשבילים לא שבילים כשהם עוברים על עברי פתהום ותחת מצוקים ודוהרים קדימה ונכנסים מיד לקרב התקפה.